חברים, אני בונה פה מחסן עם פאנל מבודד. לי זה ייקח 3 ימים, ואתם יכולים לראות את זה בפחות מ3 דקות. אז קודם כל קדיחות, ואז שמים את התעלות, שזה בעצם הבסיס שלנו, מתחתם יש נייר בוטילי, לאיתום וספיגת הפרשי לחץ. ויאללה, קיר ראשון, מתחילים מהחתיכה הבעייתית, ואחריה אפשר לשים את כל הקיר. כמו שניתן לראות בחיתוכים, פאנל מבודד זה חומר שאפשר לשחק איתו ולהתאים אותו לכל מיני מקומות. בוא נשים קיר שני. הוא בא לבד. איזה יופי חתוך. וואו, המחסן הזה בונה את עצמו. איזה יופי, כל הקירות שלנו עומדים. מה חסר לי פה? אני יודע, חלון. אז בשלב הבא אנחנו נפתח חלון ונתקין מסגרת ונכניס את החלון בתוך המסגרת ונציץ מהחלון. עכשיו הגג שלנו גם מוכן ומה שחסר לנו זה רק דלת. אוקיי, אז יש לנו דלת עם בריח. התקנו גם צירים נסתרים עם 2 סוגים של ברגים לאקסטרה חוזק. התקנו גם בריח שיסגור, שינעל את הדלת. טוב חברים, המחסן שלנו מוכן. אני אעבור איתכם עכשיו על כמה דברים חשובים. אני אראה לכם מקרוב. כל הפינות קיבלו סגירות יפות עם L10, L5, וכל התעלות קיבלו איתומים עם סיקה, סיליקון. רואים את הטבעת הזאתי? התקנתי כאן מגנט, אז ככה שפותחים את הדלת היא נשארת פתוחה ולא מתרקת כל הזמן. גם בתוך המחסן כל פינה וחיבור קיבלו טיפול, זוויות פח, סיקה אפורה, סיקה לבנה, סיליקון שקוף, כל מקום מה שמתאים לו. גם החלון בחוץ קיבל איתום במסגרת עם סיקה אפורה, והכי חשוב איתומים בחוץ. גם סיקה בין השיש לתעלה, וגם סיליקון בין התעלה לפאנל, למנוע ממים שפוגעים בפאנל לחדור לתוך התעלות ולתוך המחסן שלנו. גם על הגג, כל בורג וכל פח קיבלו איתום כמו שצריך, למנוע חדירת נוזלים. גם בחלק האחורי, שלא ייכנסו מים בין החומה לקיר של המחסן שלנו. כל הטום ממש ממש טוב. אז חברים, אם אהבתם את הסרטון תעשו לייק. אם יש לכם שאלות או שאתם יודעים יותר טוב, ספרו לי בתגובות. ואם אתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה מעניינים, תעקבו.